60 מפני הידבקות גרמו לרבים מהם לדווח על תחושת בדידות, דיכאון וחרדה. אחד הארגונים שמסייעים לבני הגיל השלישי בתקופה הזאת הוא ארגון יוצאי מרכז אירופה. שלום טל קדמי ויינברום, מנהלת הארגון. שלום לכם. שלום, נעים מאוד. שלום, שלום. איך נכנסתם לסוגיה של הסיוע לאנשים האלה מפני חרדות ובדידות? זה חלק ממרכז אירופה? זה חלק מהמהות של הארגון. הארגון הזה, ארגון יוצאי מרכז אירופה, הוקם לפני 90 שנה בשנת 1932, על בסיס סולידריות חברתית וערבות הדדית, ואנחנו כך 90 שנה אחרי הצלחנו לשמור על הבסיס הכל כך חשוב הזה. לפני פרוץ המגפה אנחנו גם עסקנו בעבודת רווחה, עבודה סוציאלית, מפגשים חברתיים, ועם פרוץ הקורונה העברנו את המפגשים החברתיים לפעילות אינטראקטיבית, לפעילות מקוונת. כן. ובנוסף, יש לנו פעילות של חברי ארגון שבקשר עם חברי ארגון אחרים. מה התנאי של בן אדם לבוא לקבל מכם סיוע? הוא צריך להוכיח שנולד בפולניה? הארגון... או בגרמניה. הארגון, או בגרמניה. הארגון הוקם לפני כמעט 90 שנה עבור עולים, שהגיעו כן. ממדינות דוברות גרמנית. אז זה לא רק גרמניה, כן, כן. זה גרמניה, צ'כיה, אוסטריה. אוקיי. ויש פה בעצם קהילת היקים בישראל. שהולכת ונגמרת, את יודעת. כל הקהל שלכם בעצם הולך ונגמר. יש גם נישואים מעורבים. לא אני אמרתי את זה, סטלה אמרה את זה. הוא נגמר. אבל טל, מה נחשף מול העיניים שלכם מה שקרה בשנה האחרונה, כשאתם הולכים לבקר בבתים ורואים את המצב של האנשים האלה שהקימו את המדינה ומוצאים את עצמם על הפנים? אז אנחנו מוצאים באמת הרבה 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 בדידות, הרבה צורך בקשר. הארגון שלנו מפעיל את קו הקשר, וקו הקשר מאפשר למתנדבים, לחברי ארגון מתנדבים, להיות בקשר עם חברי ארגון אחרים. ודרך קו הקשר הזה אנחנו מגיעים לאנשים, לסיפורים באמת לפעמים קוראי לב, ולפעמים סתם מדברים עם אנשים שנמצאים בבית. אבל איך הקשר? איך זה מתקיים? פנים על פנים, בטלפונים. כן, אנחנו לא יכולים להיכנס לאנשים לבתים בגלל מגבלות הקורונה. אז הקשר מתבצע באמצעות הטלפון, והקשר מתבצע לא רק באמצעות הטלפון, אנחנו גם מפעילים תוכניות חברתיות דרך הזום ויקטיבי פלטפורמת פייסבוק. ואתם מלמדים להשתמש בזה לפחות? כי המחאה חלק מהאנשים מאוד מבוגרים. אני כל כך שמחה ששאלת את זה. כשהסגר הראשון החל במרץ, כן. אז, והחלטנו שאנחנו מעבירים את הפעילות של הארגון לפעילות דיגיטלית, אנחנו גם הקמנו מערך מאוד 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 חזק של תמיכה, שכל מי שרוצה ללמוד, להשתתף לא משנה במה, היה מי שעשה את זה יחד איתו בסבלנות. וגם הביא לו מחשב. אין קץ. לצורך העניין, היו גם מקרים כאלה. טל, שאלה קצרה ותשובה גם קצרה. האנשים האלה, רובם מרכז אירופה, שיש להם נטייה מופנמת, לא לחשוף את הבדידות שלהם, את החולשה שלהם, את רואה את זה במדינות אירופה. האם פה הם נפתחים יותר, או שהם מצליחים להתגבר על הפן התרבותי של לשמור כל אחד לעצמו את הבעיות שלו? זה מאוד משתנה מאדם לאדם. אי אפשר לומר באופן גורף כן, ואי אפשר לומר באופן גורף לא. יש כאלה שכבר הגיעו לגיל שהם מבינים שאין להם מה להתבייש ויתיז בו תיתיז, ויש כאלה שעדיין נשארים במקום שלהם. ודרך אגב, זה לא קשור ליוצאי אירופה, גם זה מנטליות של אנשים שמוציאים או לא מוציאים. נכון. שכנעת אותי, תודה רבה. בבקשה, תודה לכם. תודה רבה. תודה. יושב ראש איגוד הפסיכיאטריה, מותח ביקורת קשה מאוד במכתב, נגד ועדת סל התרופות וטוען שהוועדה, אני מצטטת, מפלה באופן מכוון את הסובלים ממחלות פסיכיאטריות. זאת לאחר שהוועדה דרגה בעדיפות נמוכה טכנולוגיות חדשות שמסייעות למצבים.